העמדה מעדכון מהשטח של יד לעולים בפני כל חבר כנסת. מה שאני רוצה לדעת באמת עכשיו, יהיה לנו תשובות מאמנון וכו' וכל השאר. עכשיו יש סבא וסבתא שמחכים להגיע ללידה של נכד נכדה. עכשיו, היום, לא ב-31 בינואר, האם יש דרך שהם יכולים כבר להגיד שזה יהיה מותר? יש סבא וסבתא שרוצים לנסוע לבת מצווה של נכדה בארצות הברית, האם הם יכולים עכשיו להגיד שמהיום הם ירחיבו את זה גם לזה? אח שרוצה לנסוע לחתונה, האם אפשר, למה לחכות עד אפילו יום שלישי? מה הבעיה שהם יגידו, ישבנו פה, הם אמרו כן, ואנחנו הפצנו לציבור שכנראה יהיה מותר, ועכשיו אנחנו רואים שזה לא מותר. אז האם אתה מדבר על היציאה מהארץ? יציאה מהארץ שיש בוודאי, כן. לא, כן, המטרה שלנו זה להיות מאוד קונקרטיים. אתה כרגע מדבר על זה. אני אומר, יציאה מהארץ, סבא וסבתא, לאורי חיים של נכד, אח ואחי אחיות, עכשיו, שהם יגידו עכשיו, שמותר להם שהם ירחיבו את זה, יהיה קטגוריה, ויכולים היום לבקש ולצאת. זה מה שאני אומר. זה כבר שינינו. לא, אבל הם לא שינינו. בסדר, כן, אז אני מבקש לקבל, רק כדי לדייק, אנחנו מבקשים לקבל את ההתייחסות, מה קרה בעקבות שינוי חריג, אם אני לא טועה מספר 2 או 1? האירועי חיים משמעותיים. 1 ו-2. אני מבקש לקבל עדכון מה כרגע קרה עם המדיניות. ואני יודע שאתה תגיע לסוגיה של המלוניות, אבל כיוון שיש לי זכות דיבור עכשיו, רק שאני אגיד. ביום, אנחנו יושבנו פה, הייתי על יד חבר כנסת מקלב, שאלנו מפורש ממשרד הבריאות שמה, האם מישהו שחי פה בארץ, יש חיסונים מהארץ, יכול ללכת הביתה? אמרו כן. הפצנו את זה לציבור. מה קרה ביום חמישי אחרי הצהריים, לא יודע מי החליט, כבוד היושב ראש, מישהו החליט שכל מי שמגיע בלי דרכון ישראלי הולך למלונית עד שיש תוצאה שלילית. עולים חדשים הגיעו לפה, המשפחה עומד בחוץ עם שבו בנם לגבולם בשלטים, שלחו אותם למלונית. אבל יותר מזה, איזה מלונית? לא קיבלו אוכל או שתייה 12 שעות. דתיים שהיו תקועים שם בשבת, לא קיבלו מיץ ענבים או יין, לא קיבלו לחם ללחם משנה, לא קיבלו טישו, לא קיבלו שום מנה, שום דבר להבדלה. הם תקועים שם, סוגרים את כל הדלתות בקומה, גם המעלית נעול לגמרי. הם מתקשרים לשירות למטה, תעזרו לנו במשהו, יש לי כאב בטן. לא מקבלים שום תשובה, כאילו בכלא. אז אנחנו צריכים לשמוע בפיקוד העורף, מי נותן את ההוראות האלו לשלוח עולים חדשים, אנשים שגרים בדירה שלהם פה בארץ, מחוסנים מהארץ, ושולחים אותם למלונית, בניגוד למה שאמרו לנו פה, ממש פה, לפני כמה ימים. אתה מדבר על אנשים, או שהם עולים, או שמרכז חייהם בארץ, אבל הם לא אזרחים. אין להם דרכון ישראלי. זאת אומרת, אני רוצה רגע להבין, כן. אם עכשיו, כרגע, מגיע אדם ממדינה אדומה, ומרכז חייו פה בישראל, בסדר? כן. האם הוא נשלח למלונית, בניגוד כן. לאזרח הישראלי? כן. ביום חמישי אחרי הצהריים, מישהו שינה את זה, שאלתי את פיקוד העורף, מי נתן לחיה? אמרו משרד הבריאות. שאלתי משרד הבריאות, אמרו רשות האוכלוסין. שאלתי רשות האוכלוסין, הם אמרו, לא, זה פיקוד העורף. מעגל כזה, ואנשים סובלים, זה מה שרציתי להביע פה. אנשים סובלים, בוכים לנו. ומה קרה? הם פתחו דלת לשנייה, אנשים ברחו. בלי המזוודות שלהם, ברחו, כי פשוט יומיים היו שם, בלי דברים שהם צריכים, ואז הם שואלים, איפה המזוודות שלנו? אנחנו לא ניתן לכם מזוודות, עד שמשלמים כנס של 10,000 שקלים, כי יצאתם בלי אישור. יש להם כבר את התוצאה השלילית של ה-PCR, והם פשוט מרגישים שהם בכלא. זה חידוש, חילוט מזוודות, כדרך להבטחת השלום כנס. טוב, בסדר גמור, תודה. תודה, תודה כבר.